באחרונה ראינו מה שכתוב, אתם ניצבים היום כולכם, אתם אותיות אמת לרמז רק אדם שהוא אמיתי יכול לעמוד בדין. חטא, יודע שחטא, מודה שחטא, ולא שאתה מודה, מודה ועוזב ירוחם. לא מספיק להודות על החטאים, לא מספיק לבוא ביום כיפור לבית כנסת לצום וכל היום להתפלל ולהכות על חטא, ועדיין להמשיך לחלל שבת, להמשיך להניח תפילין, להמשיך בעבירות. הוא מודה ועוזב ירוחם, מי שמודה על העבירות ועוזב אותם אז ירוחם. אבל חלילה, אוי ואבוי, יש אנשים לא יודע שלא עוזבים, אלא טוענים שאין להם מה לעזור, אין לי עבירות, זה הגרוע מן הכל. הנני לשפט אותך על אומרך לא חטאתי. חוץ מהתביעה על עצם העבירה תובעים את האדם על החוצפה, על עזות פנים, שאדם מאוד מסוגל לומר שאין לי עבירות, אין לי מה לתקן, לא קלקלתי שום דבר, לא עשיתי שום עבירה. אתם ניצבים, אתם באותיות אמת, מתי אתה ניצב, מתי אתה עומד בדין? כשאדם הוא אמיתי, אדם האמת נר לרגליו, ברור לו שחטא והוא יודע שחטא ורוצה לעשות תשובה. אדם כזה יכול לזכות בדין, יחסה פשעיו לא יצליח. הוא מודה ועוזב ירוחם, מי שמודה על האמת, מודה שחטא. הוא מודה ועוזב ירוחם, אבל מחסה פשעיו לא יצליח. מי שמחסה על העבירות, לא חטאתי, לא עשיתי שום דבר, השם ירחם, התביעה עליו גדולה ונורא. אנשים יודעים את האמת. כמו שאמרתי לא פעם ולא פעמיים, את הגוף אפשר לשקר. נשמה אי אפשר לשקר. הרי אתם רואים יום כיפור, רוב רובו של עם ישראל בית כנסת. קרוב ל-90% מעם ישראל בית כנסת. מה קרה? התחרפנו, השתגעו, מה קרה להם? אלא בתוך תוכו, כל יהודי בעומק הנשמה שלו יודע האמת נמצאת בבית מדרש. הוא נוסע ברחוב עם הרכב, הוא הולך לתת ספר תורה, הוא עוצר את הרכב, הוא הולך לנשק את הספר תורה, זה הוא יודע, זה האמת, האמת עוברת כאן. יום הכיפורים, יום הכיפורים זהו יום שהעולם החילוני מוריד את הראש לפני העולם החרדי, הוא אומר להם, אתם צודקים, יש בורא לעולם, יש מנהיג לבירה, העולם הוא לא הפקר. אתה רואה כל רוב רובו של עם ישראל רץ לבתי כנסיות, בתי מדרשות, כל הבתי כנסת מפוצצים, אין מקום לשבת, יושבים בכניסה לבית כנסת. אתה רואה יום שכולם צועקים אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים, יום של הודעה, יום של הודעה בבורא עולם. אבל רבותיי, ברוך השם, זכינו לעבור את ראש השנה לחיים טובים ושלום, והרבה מרגישים, הנה ברוך השם עברתי את ראש השנה, ברוך השם, ודאי אין ספק נכתבתי לחיים. אנחנו ודאי מקווים שבעזרת השם יתברך, שנכתבנו אנחנו וכל כלל ישראל לשנה טובה, לכתיבה וחתימה טובה, לחיים טובים ושלום. אבל מה האמת היא, אם לפני ראש השנה פחדנו, היום צריכים לפחד הרבה יותר. למה? הרי בראש השנה יכתבון, וביום צום כיפור יחתמון. ראש השנה יש את הכתיבה, הכתיבה של הפסק דין. יום כיפור זה החתימה. הרי לפני הכתיבה, לפני שכתבו עלינו את הפסק דין, הרבה יותר קל. אחרי שנכתב, הרבה יותר קשה. וכל אחד צריך לפחד, אולי חס וחלילה,
נכתב עליי או על מישהו מבני ביתי משהו לא טוב, ואם כבר נכתב, הרבה יותר קשה לתקן מה שלפני הכתיבה. יום ראש השנה יכתבון, וביום צום כיפור יחתמון, החתימה היא ביום הכיפורים. אבל רבותיי, תראו, תראו איזה אבא נפלא יש לנו, כמה צריכים לאהוב את הקדוש ברוך הוא, כמה אוהב אותנו, כמה רוצה שיהיה לנו טוב. הרי הקדוש ברוך הוא לא בא פתאום יום אחד, היום יום הדין, זהו, פסק כתיבה, חתימה, פסק, לא. נתן לנו 30 ימי אלול, ימי רצון גדולים, שבו כל שאר השמיים פתוחים, 30 יום של סליחות, שנוכל להתפלל, להוריד דמעות, לבקש, להתחנן, לומר וידו, להתחרט על העבר, לקבל לאהבה, ואז להגיע לראש השנה, וגם מתפללים מכל הראש של התפילות, שנזכה לכתיבה טובה. הקדוש ברוך הוא יוכל להגיד לנו, נתתי לכם 30 יום, מספיק? היום גם כתיבה, גם חתימה, מה זהו? לא. הקדוש ברוך הוא יודע שאחרי הכתיבה המצבו הרבה יותר קשה. מה הוא עושה? נתן לנו בין ראש השנה ליום הכיפורים, אנחנו נתראים עכשיו בעשרת ימי תשובה. עשרת ימי תשובה, אלו ימי רצון הרבה יותר גדולים מאלול. אלו ימי רצון הגדולים ביותר כל השנה כולה. אני מדבר על הימים, ימי החול. עשרת ימי תשובה, אלו ימי רצון הרבה יותר גדולים מאלול. כתוב שאדם רוצה לבקש אישה, דירה, פרנסה, יבקש בעשרת ימי תשובה. ימי רצון גדולים. למה? הקדוש ברוך הוא יודע, תראו איזה אבא. יש כבר את הפסק דין, יש כבר את הכתיבה, ואחרי שנכתב הרבה יותר קשה לתקן. מה הקדוש ברוך הוא עושה? נותן לנו ימי רצון גדולים, רק תזוזו. תעשו פסיעה, קצת תתאמצו, סליחות יותר בתעוררות, יותר דמעות, תקבלו עליכם קבלות. ימי רצון על ידי קבלה באמת מקירות הלב. החלטה שאני מתחיל דף חדש, באים לסליחות, מורדים דמעות, אומרת את הסליחות בהתעוררות גדולה, אז יכול לזכות לשנות את הכתיבה לכתב חדש. לא מספיק זה, תראו בכמה קדוש ברוך הוא אוהב אותנו. נתן לנו עשרת ימי תשובה, ימי רצון גדולים. אחרי עשרת ימי תשובה נתן לנו יום אדיר בימי שנה, יום הכיפורים, יום רצון גדול. מתי החתימה? לא בערב כיפור, לא על הבוקר, בדקות האחרונות לפני היציאה של החג, דקות האחרונות. למה? כל הכיפור אתם צמים, מתפללים, אולי בעשרת ימי תשובה לא הצלחת לתקן את הכתב, לא מספיק מה שהתאמצת, עכשיו אתה צם ביום כיפור, ביום, בלילה, מתפלל, בכוח הצום והתפילה של יום הכיפורים, כוח הדמעות שאתה מוריד, תתקן את הכתיבה של ראש השנה, מה שלא הצלחת בעשרת ימי תשובה. ומה? שעת הנעילה, שימו לב טוב, שיא השיאים של שעת הרחמים, כל אלול, כל עשרת ימי תשובה, כל יום הכיפורים, אין שעת רחמים כמו שעת הנעילה. שיא השיאים של הרחמים. בתיאור כתוב ספר קבלה, יש שער אחד בשמיים, שער רחמים גדול מאוד שאין למעלה ממנו, שהוא נפתח פעם בשנה. מתי? שעת הנעילה ביום הכיפורים. תבינו, שעת הנעילה שיא השיאים של הרחמים. למה? הקדוש ברוך הוא יודע, תראו איזה אבא יש לנו, כמה אוהב אותנו. עכשיו אני עומד לחתום, אם אחרי הכתיבה מצב קשה, אחרי החתימה ודאי מצב הרבה יותר קשה. מה הוא נותן לנו? שעת רחמים שאין למעלה ממנה כל ימי השנה. רק תתאמצו. זאת אומרת, שימו לב, יכול להיות שהאדם בעשרת ימי תשובה לא תיקן, יום הכיפורים בצום שלו, בצילול בלילה, בבוקר לא תיקן, במנחת יום כיפור לא תיקן, בדקות האחרונות האלה של שעת הנעילה אתה תתפלל מקירות הלב, אתה תוריד דמעות, שעת עשייה שיא של הרחמים אתה יכול לתקן. מה שלא עשית בעשרה ימים אתה יכול לעשות בכמה רגעים. ולכן תראו בכל המקומות, שעת הנעילה, בכל הישיבות, כל בתי מדרש, בתי כנסיות, שעת הנעילה זה התפילה החזקה ביותר. שעת הנעילה זה התפילה שמתפעלים מקירות הלב. למה? שעת הנעילה, אנחנו עומדים לפני החתימה.
ואם חס וחלילה יש כתיבה לא טובה, והחתימה באה על דבר לא טוב, המצב הוא קשה מאוד. אז מה עושה אבא כזה גדול? אבא כזה אוהב! איך אפשר לא לאהוב אותו? איך אפשר לא לרוץ אחריו? כאריש אג! איזה אבא נפלא! אני עושה הכל בשבילכם, שלכם טוב, רק תתאמצו קצת! קבל עליך משהו, קבל עליך שבת, קבל עליך תפילין, קבל עליך לרוץ לשיעורי תורה, קצת מאמץ! וגם זה קשה לנו. עזות פנים. פתחי לי אחותי, רעייתי, יונתי, תלמתי. הקדוש ברוך הוא אומר בימים אלו, רק דופק לנו בדלת. כל דודי דופק. דופק לנו על הלב, דופק לנו על הנשמה. תפתחו לי את הדלת, תפתחו את הנשמה, אני רוצה לבוא לשקול אצלכם. מה, אנחנו חוצפנים, ועזי פנים, ועדיין הם מתלבטים. מה, שבת, תפילין, אין לי כוח, אני לא יכול. איי, איי, איי. איזה דברים. איזה אבא אוהב, איזה אבא גדול. אהבתי אתכם, אמר אדוני. כאן רואים את גודל האהבה של הקדוש ברוך הוא לעם ישראל. כמה אוהב אותנו. כשיש לנו משפט במחוזי, נותנים לנו ימי רצון, ימי זה, ימי רצון. בוא אדוני, נגמר, מה, מי יסתכל עליך? רצון? לא, אין רצון, שום דבר. כמה צ'אנסים הקדוש ברוך הוא נותן לנו, כמה הזדמנויות, כמה אפשרויות, פותח לנו שערים, הוא פותח עוד ימי אלול, אחר כך ימי, יש לנו ראש שנה, אחר כך עשרת ימי תשובה יותר גדולים, אחר כך יום הכיפורים, אחר כך שעת הנעילה. רק מאמץ, רק הקרבה קצת, ותראו למה אפשר להגיע. רבותיי, כמו שאמרתי קודם, יש אנשים מרגישים, הנה ברוך השם, כמו שכל הצדיקים עברו טוב של שנה, גם אני עברתי, ברוך השם, והכל בסדר. אבל בואו תשמעו. הגמרא אומרת שבראש השנה כל העולם כולו עוברים לפני השם יתברך, עוברים לפניו כבני מירון. מה פירוש כבני מירון? כמו הרועה שרוצה לספור את הכבשים שלו. הם נמצאים במכלאה. הוא עושה שם פתח צר ויוצא כבש כבש, כבשה כבשה, כל אחד לבד. ויש לו איזה שוט עשוי מסערות, שם אותו בצבע. כל כבש הסירי, הסירי יבוא תחת השם וצם עליו צבע אדום, זה למעשר, זה לשחיטה. טוב, כל הכבשות יוצאת החוצה. הקדוש ברוך הוא דן אחד אחד, אחד אחד. אדם לא חשוב, כל העולם, מיליונים אנשים, אני בטל ברוב לא מרגישים בי. שאין דבר כזה. אחד אחד, כמו הכבשות האלה, אחד אחד. עכשיו כל הכבשים יוצאים מן המכלאה החוצה, כולם הולכים לדשא, כולם מגיעים למים, וכל אחד ברוך השם, הנה אני אוכל את ירק, אני שותה מים, הכל בסדר. אבל יש כבשים, אבל יש כבשים, יש כבשים, יש כבשים שיש עלי פס אדום, יש עלי פס אדום, והם לא יודעים שהם עומדים להישחט, הם לא יודעים שהם עומדים להישחטה, יש עלינו פס אדום. אם הכבשה הזאת הייתה יודעת, אם היה לדעת, יש עלי פס אדום, אני עומדת להישחטה, מה הייתה עושה אותה הכבשה? נכנסת למים, מתרחצת, משתפשפת, עד שהפס האדום היה נעלם. כולנו עוברים את ראש השנה. אבל יש כאלה שעוברים אותו עם פס אדום שצריכים השנה ללכת בר מינן. בשנה האחרונה אלפי אנשים הלכו. נורא נוראות, מצב נורא, בפיגועים, באסונות, בתאונות דרכים, במחלות. אלפי אלמנות, יתומים. הם עברו את ראש השנה שעבר, הנה עברנו את ראש השנה. אבל הם לא ידעו. הם לא ידעו שיש עליהם פס אדום שהשנה צריכים ללכת. אם היו חושבים לרגע, אולי חס וחלילה יש עליי פס אדום, איזה סליחות היו אומרים, איזה דמעות היו מורידים, יום ולילה היו פעמיים סליחות ביום, ושלוש פעמים ביום סליחות. היו רצים לכל צדקה, כל שיעור תורה, כל אמן, היו רצים, משתוללים, ברבים, ברבים, אוי ואבוי, פס אדום. וכל אחד חושב זה הם, לי זה לא יקרה, אוי ואבוי. כל אחד שקורא לו אסון, אל תקחו אחד שמת, כל אדם שנפצע אותו הדרים, פוצעו קשה, לך אליו, הוא אומר לו, חלמתי בחיים שאני יהיה נכה.
לא חלמתי פעם שלי יקרה תאונת דרכים. אף אחד לא חולם. תראו רבותיי, תצטרך דבר אחד להבין, מי שפוחד מיום הדין, אין לו מה לפחד. מי שלא פוחד, זה הפחד הגדול ביותר. למה מי שפוחד, עושה תשובה. מי שפוחד, בוכה. מי שפוחד, אומר סליחות. מי שפוחד, עושה, מתחזק, מקבל קבלות. מי שלא פוחד, לא עושה כלום, זה הפחד הכי גדול. מי שפוחד, אין לו מה לפחד. מי שלא פוחד, זה הפחד הגדול ביותר. לא יודעים לקראת מה הולכים, מה שכתוב בספרים, גדלו דברים מפחידים, השם ירחם. כתוב ברוך הוא לעזור שתהיה לנו שנה שכולה נחת. שנה בלי צרות, בלי פיגועים, בלי אסונות. די, אין כוח לעם ישראל. רוצים גאולה, רוצים מלך המשיח ככה במתנה. אבל רבותיי, הכל תרלי בתשובה. ובא לציון גואל ולשווה פשע ביעקב. מלך המשיח גאולה בא ולשווה פשע שעושים תשובה. אפשר להביא את הגאולה מהר בלי צרות, בלי מכות, בלי אסונות. רבותיי, כבר קשה לשמוע על יתומים, קשה לשמוע על אלמנות. משך השנה כמה אלמנות ושכנות, כמה יתומים, משפחות שלמות הלכו. רבותיי, אם היינו באלול שעבר מתפעלים יותר חזק, אם הסליחות של אלול שנה שעבר היה הרבה יותר חזק, לא רק אנחנו, כל כלל ישראל, הייתה לנו שנה אחרת. כמה שאנחנו נתאמץ עכשיו יותר, תהיה לנו שנה טובה יותר. אנחנו נעלה אחרי הדרשה סליחות. יש כאלה הולכים. למה אתה הולך? אולי חס וחלילה משהו לא בסדר. איך אתה רגוע? עבודה, מי חושב על עבודה עכשיו? מחר, עזוב עבודה, מה עבודה? איך אתה חושב על עבודה בכלל? איך אתה מסוגל לחשוב על עבודה? באוי חס וחלילה, יש מצב לא טוב למעלה. חס וחלילה, מישהו מבני הבית. איזה כתיבה לא בסדר, איך אתה רגוע? יש לנו רבותיי, הזדמנויות האחרונות של הסליחות לפני יום הדין, לפני יום הכיפורים, לפני החתימה. איך אפשר להיות שקטים? איך אפשר לשבת בשקט? לא הנחש ממית אלא החטא ממית. לא הסקד הורג, לא סדם הורג, לא הרפת הורג, החטא הורג. החילול שבת, הדברים האחרים, מחללי עמות יומת, הפריצות, העריות, הזימה והניוף, זה מה שהורג. צריכים לפחד מסדם, צריכים לפחד מבורא העולם. סדם שלח 40 טילים, 39 טילים, הרוג אחד. איפה יש דבר כזה בעולם? כמעט 10 טון חומר נפץ. כמעט 10 טון חומר נפץ. איפה תראו דבר כזה בעולם? הרב הסעודית קיבלה טיל אחד, אנחנו 100. כמו זבובים. למה? שם אין ישיבות, אין תהילים, אין מוסדות תורה. אין הגנה. עם ישראל אין אומה זו אומה אלא בתורתה. הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל. אבל עם כל זה הקדוש ברוך הוא נותן מכות. תתעוררו. כמו שאמרתי לכם בדרשה לפני שבועיים, תשימו לב, תמיד שעם ישראל פוחד, ניסים. שלא פוחדים מכות. מלחמת ששת הימים היה בארץ פחד נורא. לפני המלחמה, פחד נורא היה, תהילים, תפילות, מה לא עשו? איזה ניסים נפלאות, איזה ניסים. הקדוש ברוך הוא אומר, אתם פוחדים? אתם לא בוטחים בנשק שלכם, אתם קוראים תהילים, אתם בוטחים בי, בבקשה, איזה ניסים. בשישה ימים, כל סיני, הגולן, על הירדן, פילי פלאות. יום כיפור, כל הכבוד לצה"ל, כל הכבוד לרבין, זה הדיין, שיתחילו, שיעידו, שתי דקות ברבת אדמון, דמשק, שעיר, חמש, רק שיתחילו, שתי דקות אנחנו אומרים איתם. כבר לב, מי יכול להתחיל איתנו? כל הכבוד לצה"ל, מי יזכיר קדוש ברוך הוא? מי יזכיר בורא עולם? כלום, אין מה לפחד. איזה מכה קיבלנו, איזה מכות קיבלנו. לא שישה ימי מלחמה, עם כל הבחינות, מבחינה אסטרטגית, כמות הנשק, איכות הנשק, היינו הרבה יותר טובים מהם ערב מלחמת ששת הימים. ישבנו על הגולן, ישבנו על הסואץ, מכל הבחינות היינו הרבה יותר טובים מערב יום כיפור, ערב ששת הימים. ולא קיבלנו שישה ימים, 18 ימי מלחמה, פי שלוש. המצב בסיני בגולן כמעט אחרי ייאוש היה. מצב נורא ביום, אלפי הרוגים, אלפי נכים, אלפי פצועים. הקדוש ברוך הוא אומר, ולא תאמר כוחי ועוצם ידי, עשה לי את החיל הזה. אוי ואבוי, אם אתם תגידו, הכוח שלנו, הצבא שלנו, אתם גמורים. מגיע מלחמת המפרץ, כולם ברעב, כולם פחדו. אפילו שמין הט לממת. כולם בפחד, כולם בפחד. לא הצבא יכול לעזור, אף אחד לא יכול לעזור. כל המדינה הייתה בפחד.
תהילים, תהילים, צדקות, כולם בפחד. יש פחד, תראו פלא פלאות. תראו את הכל, תמיד תבדקו את זה. כשיש פחד, תהילים, בורא עולם, ניסים ונפלאות. קרוב ל-40 תהילים, 39 תהילים. הרוג אחד, אפשר להבין את זה? מה אמרו החילונים? צירוף מקרי ברוך. היה 100 תהילים, אחד הרוג, צירוף מצרים. מקרים, צירוף מקרים, איי, כן, אלה מגיעים. הניסים מול העיניים, בתים נהרסים. אנשים בתוך הבתים, בתוך האדם, ראש שלו בחוץ, כולו תוך התאריסות. יוצאים שלמים. יוצאים שלמים. זה בדברת פילה פלאים, אין לזה שכל. הרב, כזה בחובו עשה, שלא תגידו מקרה. אל תגידו צירוף מקרים. כאילו תראו הרב הסעודית, סקד אחד רק. 100 הרוגים. למה אצל הרב הסעודית אין מקרה אחד לפחות? פה יש 39 מקרים, לפחות מקרה אחד אצלהם. גם אחד אין להם. למה שם אין תורה, שם אין ישיבות, אין תלמודי תורה, אין סליחות, אין תהילים. עם ישראל, כמו שאמרתי לו פעם ולא פעמיים, לא אמריקה זה המעצמה חזקה בעולם, לא שום דבר. המעצמה חזקה בעולם זה ישראל. למה לנו יש תהילים, יש גמרא, יש תורה, יש בתי מדרש. הכוח שלנו, כלל ישראל, וכל אחד באופן פרטי, זה ההתחזקות ביראת שמיים. ההתחזקות בלימוד התורה הקדושה. ההתחזקות בתהילים, בשמירת שבת, בהנחת תפילין. לא צריכים למות, לא צריכים שיעבוד טיל כדי שתמות. אתה יכול ללכת למכולת, לא לחזור הביתה. אתה יכול להישאר על הכביש, רק ללכת למכולת. אם נגזר על האדם למות, גם בלי סדם הוא ימות. אם נגזר על האדם לחיות, גם 1,000 שנים הוא יחיה. כשאדם קשה לשמור שבת, קשה לך לחיות, נמאס לך לחיות. עכשיו יותר מי ששמרו ישראל על השבת, שמרה השבת על ישראל. החומת מגן של עם ישראל, זה השבת קודש, זה התפילין, זה שיעורי התורה. אתה לא יכול לשמור שבת? אם היו באים אליו כך, כל שבת שאתה שומר 10,000 דולר, אני לא אומר 100,000, לא אומר 200,000. כן? היה שומר שבת כמו נטור קרדה, חרדי. מה זה שומר שבת? יתגידו 100,000 דולר בכלל. מה קרה אתה יכול? משהו מדבר אליי. מה יש פה משהו מרשרש פה, זה לא... אם השבת הייתה מדברת אלינו כמו הדולרים, אם תבקשנה ככסף, וחמת מונית תחפשנה, אז תבין יראת אדוני. אם השבת אתה חשב לנו כמו הכסף שלנו, אם התפילין חשב לנו כמו הכסף שלנו, היינו נטורי קרת, היינו חרדים, סופר חרדים היינו. אבל אצלנו הכסף מדבר יותר מהשבת. הכסף מדבר יותר מהתפילין. אני אבטר על התפילין שאני אספיק ללכת לעבוד. אני אבטר על השבת שאני אוכל ללכת לים או לזה פיקניק. כסף, או אם יש דולרים, זה גם משהו אחר. זאת אומרת, הדולרים שלנו חשובים יותר מהשבת קודש. אנחנו מורדים בקדוש ברוך הוא. אנחנו בוגדים בתורה הקדושה. תביכול אומרים לתורה, הדולרים יותר חשובים לנו. הוא יכול לחבק את התורה, לנשק אותה, אבל הדולר מדבר אליו יותר. נורא נוראות. נורא נוראות. רבותיי, אותה כבשה יוצאת מהמכלה ויש עליה פס אדום, והיא לא יודעת, היא לא הולכת ואוכלת בירק ודשא והיא שמחה. אם אתה יודעת שיש עליה פס אדום, אתה נכנסת למים, מתרחצת עד שהפס יורד. רבותיי, כל אחד מאיתנו בלי יוצא מן הכלל, כל מי שאומר את מרחבי הארץ, צריכים לחשוב וחייבים לחשוב. אולי חלילה יש עליי פס אדום, אולי מישהו מבני ביתי, חס וחלילה יש פס אדום, ואם יש פס אדום מה עושים? הולכים למים מרחרתים, צריכים להוריד דמעות, צריכים לבכות, שערי דמעה לא ננעלו, אין כוח לבכות שערים עליונים כמו לבכות בסמירות, לבכות מקירות הלב, לבכות ביום הכיפורים, שהתפילות יהיו עם בכיות, עם דמעות, אבל לא סתם בכיות קרות. פעם אחד, גדול אחד אמר, כמדומני אדמו"ר מקוצק, אם שערי דמעה לא ננעלו,
למה צריך שערים בכלל? לא צריך שערים. הוא אומר, השערים האלה בשביל דמעות של טיפשים. מי שמוחה כמו טיפש, סוגרים את השערים. אחד מוחה בכיפור, בחופש סליחות, פורשת שבת עשה דום, אולי יש לה לפס אדום, אני לא ימות, והוא ממשיך לחלל שבת. הוא בוכה! שהוא לא ימות! אבל שבת חופשי רגיל! לא תפילין, לא כלום! זה דמעות של טיפשים, זה סוגרים לו את השערים שלו, לא מצליחים את הדמעות שלו. דמעות פה בוקעים שערים, שהדמעות האלה בוקעים את הלב! הלב שלי מהיום לב חדש! אני אדם אחר, השבת שלי אחרת, התפילין שלי אחרת, השיעור תורה אחרת. הלב נבקע, השערים למעלה נבקעים. אבל אם זה דמעות של שוטים, רק הוא מוכר כדי שנעבור את הימים האלה בשלב, ורק נמשיך לזרום. עם כל ה... כמו שכולם זורמים. דמעות האלה חבל, שום דבר לא יעזר. סוגרים את השערים, זה לא נפתח. זה לא עושה שום דבר. דמעות מראים על חרטה, ואם הדמעות האלה הצגה, אין להם ערך לדמעות האלה. רבותיי, אנחנו נמצאים 4 ימים, כבר פחות מ4 ימים, בכמה שעות. ליום הדין הגדול והנער היום הכיפורים. עובר הרב הגאון, רבי יהודה צדקה זכר צדיק וקדוש לברכה, אדם חולה, בא אצלו רופא, מאבחן את המחלה, נותן לו כדורים, נותן לו תרופה. בא הרופא אחרי שבוע לבדוק מה המצב של החולה, והוא רואה שהמצב החמיר, לא רק שלא נהיה יותר טוב, יותר גרוע. אז הוא נותן לו תרופה הרבה יותר חזקה. אומר הרב הגאון יהודה צדקה זכר צדיק וקדוש לברכה, אנחנו יש חולים בגוף, יש חולים בנפש. עברנו 30 ימי אלול, 30 ימי סליחות, עברנו את ראש השנה. כבר חצי מהימים שהשארת יהיו ימי תשובה עברנו כבר. אומר הרב יהודה צדקה, אדם יסתכל על עצמו היום ויבדוק את עצמו. האם ב-30 ימי אלול, יומיים ראש השנה, חצי מעשרת ימי תשובה, משהו השתנה אצלי? האם השבת שלי אחרת? האם התפילית שלי אחרת? האם הברכת המזון שלי אחרת? או הכל נשאר אותו דבר? ואם זה נשאר אותו דבר, זאת אומרת, לא ביקשתי סליחות, אמרתי סליחות. לא רק אמרתי, כמו מוציא מהפה והחוצה, זהו, בלב אין שום דבר. אז אומר הרבי לצד כזה, צדיק וקדוש לברכה, סימן שהמצב הוא קשה מאוד. איך יכול להיות עברו עליך 30 מימי סליחות, עבר עליך יום הדין ואתה באותו מצב? איך יכול להיות שתזכה לכתיבה טובה אם שום דבר לא ישתנה אצלך? אתה אותו אדם, אותו מצב, איך אתה רוצה לזכות לכתיבה טובה? עבר ראש השנה, עכשיו יש לנו את התרופה החזקה ביותר, את התרופה של 10 ימי תשובה, אחר כך תרופה חזקה ביותר יום הכיפורים. ואם חס וחלילה זה לא יעזור, אוי ואבוי מה קורה. רבותיי, אנחנו ברכת המזון שלנו, אנחנו עונים לרגע סוכות, הולכים קונים רבת המינים, קונים אתרוג, זכוכית מגדלת, בוגדים כותב הכי קטן, הולכים, רצים לרב, שואלים אותו כשר, לא כשר. למה את הדיבור שלנו, שכל מילה שמוצאים מן הפה לא מוצאים עם זכוכית מגדלת? כשר, המילה הזאת כשרה, היא לא כשרה, יש פה חשש של לשון הרע, חשש רכילות. למה לא נרוץ על כל דיבור לרב לשאול אותו? כבוד הרב, האם כך מותר לדבר על חבר? האם בצורה הזאת מותר לדבר? הרי לשון הרע זה אחד העבודות החמורות ביותר. כל פעם שאדם מדבר לשון הרע עובר 17 לבים, 17 פעם חזיר, 4 עשים, 3 ארורים, ארור 3 פעמים בארור. אין עבירה שאדם עובר עליו במכה אחת כל כך הרבה איסורים. למה אנחנו בזה לא נזרים? אתרוג זה פעם בשנה. אתרוג זה פעם בשנה. ועוד השנה אתרוג זה בדרבנן.
יום הראשון חל שיר סוכות חג בכלל בשבת. לשון הרע זה 24 שעות ביממה יום יום. למה לשון הרע אנחנו רצים לרב? למה כל דיבור שמוצאים מן הפה לחוששים? אולי יש פה לשון הרע. פה נמדדת עירת שמיים. שהדיבור שלנו יהיה נקי, שהעיניים שלנו יהיו קדושות וטהורות. שהשבת שלנו תראה אחרת. שהתפילין שלנו יראו אחרת. כך, אדם כזה שככה הולך ביראת שמיים טהורה, בהתחזקות בעבודת השם, שכל כולו מחפש אהבת השם יתברך, מחפש להיות שגריר של הקדוש ברוך הוא בעולם. אני אעבור ברחוב, אנשים יראו אותי, הנה, גם זה חזר בתשובה, מה איתי? שיראו, אדם בעל תשובה עובר ברחוב, רואים אותו אנשים, הוא מביא להם עירובי תשובה, הוא עושה מצוות בלי להרגיש. אני עברתי פה פעם בפרדסקלט, ברחוב המכבים, ראה אותי בלנם אחד, רואה אותו חזר בתשובה, איך חזרת? אומר לי פעם אחד, אחד מהבעלי תשובה שלך, נסע פה ברכב מול הבית שלי, אני יכול להגיד את שמו, קוראו לו, הרב, היום זה הרב אלברט לוי, חזרתי בתשובה כבר לפני 20 שנה, הוא גר בסלמה, שם ברוך השם פתח כולל, פתח תלמוד תורה, מרביץ תורה לרבים, מחזיר בתשובה. הוא אומר, אני רואה אותו עם זקן, חליפה. זה חזר בתשובה? אני לא יכול. הוא חזר בתשובה. איך זה? אתה עובר ברחוב, אתה מקדש שם שמיים. זה חזר בתשובה. איפה אני? מה איתי? כל אחד, כל בן תורה, כל בעל תשובה זה שגריר שבעולם ברחוב. הרי שיהיה ברור, בסוף מי יישאר רק בני תורה, רק בעלי תשובה, רק עיר השמיים. כמה צעקו כל הנביאים? כמה צעק ירמיה הנביא? כמה צעקו כל הוכחת אבי שנתנו להם מוסר ולא שמעו להם? בסוף כל מה שהנביאים אמרו, הכל התקיים. כמו שאמרתי לכם לפני שבועיים שלוש, עם רימיה הנביא, כמה הוכח את עם ישראל? כמה נתן מוסר לעם ישראל? תעשו תשובה, אם לא תקרו בגלות, לא התייחסו אליו, לא התייחסו אליו. היו הרבה נביאי שקר בזמן אל ירמיה הנביא. וכשיורדים לגלות, בדרך לבבל, מה אנחנו מטילים על נערות בבל? שם ישמנו גם בכינו. מה זה שם ישמנו? בדרך לבבל ירמיה הנביא עוזב את עם ישראל וחוזר חזרה לירושלים. התחילו כולם לבכות לו, מה אתה עוזב אותנו כאן? איך אתה עוזב אותנו לבד? איזה בכיות בכו! אמר להם ירמיה הנביא, עכשיו אתם בוכים, עכשיו זה מאוחר. אם כשנתתי לכם מוסר נוקב, כשהוכחתי אתכם, הייתם בוכים כמו שאתם בוכים עכשיו באותם רגשות, באותה עוצמה של בכי, באותה עוצמה של חרטה, לא הייתי מגיעים לפה. זהו על נהר בבל, שם ישמנו גם בכינו. בכינו מאוחר שם, אבל כשאתה לבכות, לא בכינו. כשירמיה דיבר אלינו, לא בכינו. רבותיי, אותו דבר היום. היום, מי שבוכה היום, מי שבוכה בימים האלה ועושה תשובה, לא יבכה כל השנה. מי שלא בוכה היום, המצב מסוגל. אם תבכה היום, לא תבכה כל השנה. אם לא תבכה היום, פחד גדול כל השנה כולה. רבותיי, יש אנשים, כל השנה לא רואים את הבית כנסת. לא רואים אותו. יום כיפור הם באים. ואיך הם באים? באים בערב כיפור, כל נדרי, הולכים הביתה, למיטה, יוצאים, בדיוק בנעילה. באים לנעילה, לשמוע את השופר, הנה אפשר לאכול, שמענו שופר. זה כיפור זה. זה אומר, זה בית הבראה. סוף שבוע. הם צריכים סוף שבוע בתלמון, בידע, באבו כביר. זה מזכיר לי, זה מזכיר לי איך שלהם אוסטרופולי, אמא שלו אמרה לו, אם יעשה משהו מסוים היא תיתן לו דג.
הוא עשה מה שהיא ביקשה, לא זוכר מה היא ביקשה ממנו. אז הביא לו את הזנב של הדג ואת הראש שלו, את כל הגוף לא הביאה לו. הוא היה פיקח, הוא ראה את זה. כל בוקר היה מתפלל שחרית כמעט שעה. למחרת בבוקר 3 דקות גמר תפילת שחרית. מה הוא עשה? התפלל עודו להתחלת התפילה ועלינו לשבח. כל התפילה הוא לא אמר. אומר לי, אמא, מה כרגע אמרת? אמר לה, אמא, אם הזנב של הראש והראש שלו זה דג שלם, גם עודו ועלינו לשבח לתפילה שלמה. אנחנו עושים אותו דבר. מערב כיפור, יושנים, נעילה, זהו. שאלה באים את נסת ערב כיפור, עשו שיש חדש. ספסלים חדשים. איזה? מתי עשו איזה? ברוך הבא, ברוך הבא. איפה באת? ברוך הבא. אולי אתה תייר, אולי באת בחוץ לארץ. רבותיי, היה רב אחד מוצאי כיפור. דופק על השולחן, אומר רבותיי, שנה הבאה, ערב כיפור, תפילת מנחה ב1:30. עוד הרב, מה אתה מדבר את השנה הבאה? מה השנה הבאה? אמר להם, כל השנה אנשים לא באים בית כנסת. איך ידעו שנה הבאה מתי מתפעלים? אמר להם עכשיו, תדעו, שנה הבאה, ערב כיפור, ב1:30 מנחה. עד מתי אתם פוסחים על שני הסעיפים? רבותיי, אליהו הנביא, בזמנו היו 400 נביאי בעל, נביאי שקר, ואליהו הנביא אוסף את כל 400 הנביאים אל הר הכרמל. עם ישראל באים, הוא אומר אליהו הנביא, בואו נעשה מזבחות, עשו מזבח, נביא קורבן. אומר הנביא בעל, אתם תתפללו לאלוהים שלכם שיוריד אש מהשמיים. לא נדליק אש, בא להתפלל לאלוהים שלי שיוריד אש מהשמיים. מי שהאלוהים שלו ישמע לו וירד אש, זה האלוהים האמיתי. אמרו, אין בעיה. התפללו 400 מול אחד. 400 חמורים. 400 משתוללים, צועקים, בחרבות התחילו לחרוב אחד השני. אמר להם אליהו הנביא, תראו לפעמים, לעג להם. תראו, אולי הוא נרדם. תעשו יותר חזק. אולי הוא נרדם. עד הצהריים, עד עלות המנחה. לא עזר שום דבר. בא אליהו הנביא, אמר שפצו את המזבח. אומר אליהו, שימו מים על הקורבן. שמים מים. 1, 2, 3, תשימו, 12 דלעי מים. ויאמר אליהו, ענני השם, ענני. אליהו הנביא, ענני השם, ענני. מיד ירדה אש מן השמיים, נס בתוך נס, אש מן השמיים, ואכלה את הקורבן ואת המים, את המים לכך, את המים אכלה. ויפלו כל העם על פניהם, ויאמרו, אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אומרת הגמרא, למה צריך אליהו הנביא לומר פעמיים ענני? ענני השם, מה זה ענני פעמיים? ענני הראשון על עצם הבקשה שירד אש. ענני השני, תראו מה זה מוסר נורא, שלא יאמרו מעשה כשפים. תראו, אדם שרוצה לקפור יראה אש יורדת מן השמיים. אם אתם רוצים, 39 טילים יורדים, 10 טון חומר נפץ, ארוג אחד יגיד לך צירוף מקרים. אם היה 100 טילים, הצירוף מקרים ארוך. זאת אומרת, רבותיי, צריכים להתפלל, להתפלל שאדם לא יאמר בנס, במקרה, הוא מחשף. ריבונו של עולם, ענני, שעם ישראל לא יגידו מעשה כשפים. אפשר לראות אש יורדת מן השמיים ולקפור בכל זאת, ולהגיד מעשה כשפים. ועם ישראל כולו נופל על פניהם. וצועקים, אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אומר להם, מה אמר להם לפני כן? אמר להם לפני שעוד אמרו השם הוא אלוקים. אמר להם אליהו הנביא לעם ישראל, עד מתי אתם פוסחים על שתי הסעיפים? אם אדוני הוא האלוהים לכו אחריו, אם הבעל הוא האלוהים לכו אחריו, אי אפשר לקרוא את שתי חתונות. יום אחד אליהו הנביא, יום אחד אליהו בעל, הוא שחט את כל 400 הנביא בעל, שחט אותם. רבותיי, נשאל את עצמנו, כל אחד ישאל את עצמו, עד מתי אני פוסח על שתי הסיפים? למה אני שקרן? למה אני לא ישר? מה קרה
כיפור אני בא לבית כנסת. כל התנאי צורג על בעלי תשובה, צורג על בני תורה, פתאום אני בא לבית כנסת, פתאום אני בא מתפלל. אם התורה היא אמת, אז כל השנה היא אמת. אם היא לא אמת, מה אני עושה בבית כנסת? מה אני עושה פה? אחד שאומרתי עכשיו להגיד, הרב צודק, אדירם, דיברו עם להראות. זה אלה שמחפשים לברוח. הרי בתוך תוכחה אתה יודע תורה קדושה היא אמת. זה, כמו שאמרתי פעם, מי שאדם בא לדרשה, בא לשיעור תורה. הוא יכול לא לחזור בתשובה, הוא יכול כן לחזור בתשובה, זה בעיה שלו. אבל כשאדם נמצא בדרשה, אדם נמצא בשיעור תורה, הנשמה מרגישה פה זה אמת. אדם נמצא ברחוב, הנשמה מרגישה, אין אחד ברחוב לא יודע, אני נמצא בעולם של שקר, עולם של טומאה. לחזור בתשובה, לא לחזור בעיה שלו, אבל להרגיש, נשמה מרגישה. גוף אפשר לרמות, גוף אפשר לשקר, נשמה אי אפשר לשקר. תראו לי חילוני אחד שאבא שלו עולה, הולך פה לבקר של בן גוריון, או הרצל, הוא יודע ימות יותר מהר. כולם רצים לבבא סאלי, לרבי שמעון בר יוחאי, לרבי מאיר בעל הנס. למה? תפילה זה נשמה. והנשמה יודעת, שם אצל החרדים האלה, אצל השחורים האלה, שם נמצא האמת. נו, איזה פרצוף יש לנו? איך אנחנו צוחקים על עצמנו? אם בבא סאלי, רבי מאיר בעל הנס, זה האמת. האם אני דומה במעשים שלי לבבא סאלי? לרבי שמעון בר יוחאי, לרבי מאיר בעל הנס? האם השבת שלי כמו של בבא סאלי? האם התפילין שלי כמו בבא סאלי? התמיכת המזון, התפילות? אני רוקד על שתי חתונות. כל השנה אני בן גוריון, כל השנה אני הרצל, לא שבת, לא תפילין, לא ברכת המזון. מנדיה כיפור, אני נהיה בבא סאלי. נהיה חרדי. צם, לא נוסע, לא מדליק חשמל. בוא, קודש קודשים, בוציא לקדישה, שקבל מי שברך. עד מתי אתם פוסחים על שתי הסיבים? נורא נוראות, נורא נוראות, רבותיי, אין אומה זו אומה אלא בתורתה. היינו בגלויות, אין כפיזיציות, מס אצלם, עם הכי נרדח בעולם, וכל העולם קינה בנו, מי זאת עולם מן המדבר, איזו אומה, איזה קדושה, איזה שלום בית, איזה חינוך ילדים, איזה עם בתפארת, כל העולם קינה בנו. אנחנו פה בארץ קרוב בארץ 54 שנה מדינה, מדינה, ממשלה, צבא, בלו, נשק, הכל, אבל בלי תורה ויראת שמיים. 1.5 מיליון ילדים בתי ספר חילוניים לא יודעים מה זה שבת, לא יודעים מה זה שמע ישראל, לא יודעים מי לימינם ושמאלם, בית ספר דוקרנים, גופנים, פרוטקשין, סמים, באוניברסיטות, בתיכון, בבית ספר, שחיתות נורא ואיומה. זה העולם האמת, עולם הישיבות, עולם התורה, עולם בעלי התשובה. באים פה פעם בשבוע, לא כל היום לומדים בישיבה, פעם בשבוע יום רביעי באים לשמוע תורה שעה וחצי בשבוע. איך פושטים צורה ולובשים צורה, אלפים רבבות חזרו בתשובה, השתנו מן הקצה לקצה, בתים התהפכו, ילדים, הבית נעשה מהפכה. איפה שיש תורה ויראת שמיים, יש אור וברכה ונחת. איפה שאין תורה זה גיהנום, זה רצח, זה אלימות, זה סמים. רואים את זה היום. אנחנו הכי נרדפים. היינו בגלויות, היינו הכי נרדפים בעולם. העם הכי נרדף. כל העולם רדף אותנו. אנחנו בארץ ישראל הכי נרדפים. תמיד האמת נרדפת. תמיד האמת נרדפת. היום, מה הכאב? לא הכאב שאנחנו נרדפים. הכאב היום שמי שרודף אותנו זה אחים שלנו. זה לא גויים רודפים אותנו, יהודים. מה הכאב שרוצים אותי? כואב לי, מה איתם? מסכנים. מה עם העולם הבא שלהם? הרי כל ישראל הרבים של הזה, הם חיים בטעות, מי היו את העיניים? מה עם הבנות שלנו ברחובות, הבנות זרוקות בסבל, הילדים, איזה בגדים לובשים, איך מתהלכים? מה לא יודע, עכשיו נראה לכם ברמינן, עגילים, צמידים, מה לא? אתה עובר ברחוב, אתה עורך, זה בן אדם, זה אבם, אתה לא יודע מה זה, לא יודע מה זה. פחד פרדים, פחד פרדים. זה סיני, זה צרפתי, זה יהודי. אתה רואה בן אדם, בא לך לבכות. אתה יהודי, אתה, תגיד לי, מה אתה? עולה זה שדלת באמצע הלילה, ואתה יודע מה זה. כל הצבעים על הראש, אתה לך עוד בלילה, בא לך כל הצבעים על הראש באמצע הלילה. פחד! איי, רבותיי, רבותיי. אנחנו צוחקים.
אבל האמת אנחנו צריכים לבכות. רבותיי, האמת אנחנו צריכים לבכות. איזה שפל מדרגה עם ישראל הגיע. כשיש לנו מנהיגים שכופרים בתורה ושונאים את התורה, זה המצב. תראו פרדס כץ היום. 21 שנה אני פה, האזור השתנה. רחובות שלמים, בעלי תשובה, תלמודי תורה, כוללים, ישיבות. עכשיו בשבת, ליל שבת חוזר הביתה, בכל בית אתה שומע שלום עליכם, עליך השלום. איזה, נה, מה זה? איזה מהפכה. ברוך השם, איפה לא באים בו? כל רחבי הארץ, איזה התעוררות, איזה מהפך. כשנכנס קרן לזר של תורה ויראת שמיים, חוזרים למקורות של האבות הקדושים, הולכים בדרך של בבא סאלי, רבי מאיר בעל הנס, רבי שמעון בר יוחאי, עד אפשר להיות בן אדם, עד אפשר להיות להרגיש נחת בעולם הזה, נחת מהאישה, נחת מהילדים, השבת ושבת, השירה והדברה בליל שבת. אתה יושב בבית כמו מלך, והילדים שלך בכל מדבר דרבי, מכבי, הפועל, מונדיאל, גיהנום, אבא תשתום את הפתק לבעלה. שבי הילדים שלך, איזה כיבוד הבאים, איזה דברי תורה, זה פרש השבוע, זה פרקי אבות, זה גמרה, זה מספר, זה מעשייה. אתה יושב כמו מלך, כולך נחת. מה זה שבת? מעין עולם הבא. אבל איך אפשר לשמוח שמחה שלמה? ובאותם רגעים אתה חושב על האחים והחיות שלך ברחובות, איפה זרוקים? עדיין יש לו וילה, מפלסים, היי, בריכת שחייה על יד הבית, אבל הוא בשבת, הבן שלו בכדורסל, הבת שלו בגיהנום, הוא בפיג'מה מיום שבת עד מוצאי שבת, כל העיתונים בבית, כל המכשירים, פה זה מחשב, פה זה טלוויזיה, פה זה אינטרנט, הוא לא יודע איפה להתרגל, הוא לא להסתכל, איזה עיתון לקרוא, מה לא לקרוא, גיהנום, איזה בית. אין תא משפחתי, הכל ערוס, הכל נחרב, הכל, השם ירחם. רבותיי, אנחנו נמצאים פחות מארבעה ימים, כבר כמה שעות, כבר פחות מארבעה ימים, יום הכיפורים. עדיין לא מאוחר, כמו שאמרתי, לעולם, אומר חזל, לעולם יראה אדם כאילו חציו חייב, חציו זכאי. כמה שעבו, אדם יכול להרגיש, עברתי חודש אלול, עברתי ראש שנה, נתתי צדקות, עשיתי כך ועשיתי כך. תחשוב, עדיין יכול להיות שאתה עדיין במצב של חצי חצי. בכל מצווה שתעשה עכשיו בכיפור, היא יכולה להכריע את הקף של השנה החדשה לשנה טובה. שנה מוצלחת, שנה של לחת. כך אתה להרגיש. ויש כאלה מרגישים, לי אין תקנה. אני כל כך קלקלתי, כל כך הרסתי, אני לא יכול לחזור בתשובה. ככה יש מרגישים? אומר שלמה המלך בשיר השירים, אל תראוני שאני שחרחורת ששזפת ני השמש. מה זה אל תראוני שאני שחרחורת ששזפת ני השמש? יש אדם הולך לחור, הוא לבן, כולו בעיר, אבל הלך לים כמה ימים, השתזף שם, נהיה כולו שחור. רואים אותו, זה חושבים זה בא מאפריקה. יש אדם הלך עבד בערובה, כולו נהיה שחור, פחם שחור, חושבים זה שינדל את זה, מפחיד. אבל אומר שלמה המלך, אל תראו לי שאני שחרחורת ששזפתי השמש. כל זה דבר חיצוני. כמה ימים תראו, אני חוזר אל הבהירות שלי. עבד בערובה, הלך מתקלח, תראו אותו אח, כולו, כולך יפה רעייתי ומנבח, כולו זך ונקי. האדם עושה עבירות, עבירות הכי גרועות בעולם. אל תראו לי שאני שחרחורת. אדם שבא מאפריקה, שחור נולד שחור, קושי, מיום מבלדו. לא יעשה לו לא אקונומיקה ולא סינטבון, כל האמבטיות שבעולם הוא יישאר שחור. זה בטבעו שחור. אבל אדם עבד בערובה, הלך לחוף הים, דבר חיצוני. אומר שלמה המלך, אם יהודי נהיה שחור בעבירות, זה לא דבר טבעי, זה לא חלק בהנשמה שלו, זה עיטוף חיצוני. כמו שהשמש, אדם משתזף עם הימים, זה חוזר, אדם הולך לרבון, מתקלח, זה הולך. אל תראו לי שאני שחרחורת, גם אם התלכת בעבירות הגרועות ביותר, דע לך, אתה יכול לתקן. אתה יכול לחזור למצב של ברק, ולא סתם ברק, מקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים ומורים לא יכולים לעמוד,
דמעות שוטפות הנשמה, מלציות אותה, מנקות אותה מכל חילה ועבירה. היו אנשים הרשעים שירדו לדיוטה תחתונה ביותר, עשו כל העבירות שבעולם, חיו עם גויות, חזרו בתשובה, אבל איזה תשובה עשו? הגיעו עד דרגה שגילו אליהו הנביא. עד דרגה שגילו אליהו הנביא, זכו לא טובות, שלומד שם תורה ביחד. היה מעשה עם רבי משה דילאון, דרך הצדיק הקדוש לברא, הצדיק יסוד עולם היה. לילה אחד מאוחר בלילה יושב בבית לומד, יושב לומד תורה, והנה מאוחר בלילה הוא שומע ציקות בדלת. הוא שואל מי זה? עונה לו ברור אחד את השם שלו, הרב נבעל. והבחור הזה היה אלים ועבריין, כולם בשכונה פחדו ממנו. להזכיר את השם שלו פחדו. הרב אמר, מי יודע מה זה עכשיו בא לעולה לזה עלילות? מה הוא רוצה את הבן אדם הזה עכשיו? טוב, הרב אמר לו יבוא, פתח דלת נכנס. כן, שב בכבוד, שב לי. אומר, כבוד הרב, יש לי שאלה לשאול את הרב. אם אני עושה תשובה, אני יכול להיות בעולם הבא לידך? הרב אמר בלב, זה מה רוצה עכשיו? הוא אומר, איזה הלילה שהוא מחפש. זה יחזור בתשובה. מיכל, איך אפשר? הוא אומר, תומי להפיד חוזר בתשובה. אמר לו הרב, אם אתה תעשה תשובה, כמו שאני אומר לך לעשות, אתה יכול להיות בעולם הבא לידי. אומר לו כבוד הרב, אם הרב מבטיח לי, אני מוכן לעשות מה הרב אומר באש ובמים. הכל מוכן לעשות. מה לא הרב תשמע? אתה רוצה ללכת לבית כנסת, להיכנס לבית כנסת, לצום 30 יום. מהבוקר עד הערב, בערב אתה אוכל, ביום אתה צם. בערב אתה אוכל, ביום אתה צם. וכל 30 יום אתה קורא תהילים ובוכה לקדוש ברוך הוא. מתחרט על העבירות שלך, מקבל עליך מהיום הלאה להיות אדם חדש. קבלה, חרטה, קבלה, חרטה, תשמור שבת, תניח תפילין. אחרי 30 יום, אני שם עוזרות בכל הרחוב, מזמין כל הציבור לבית כנסת הגדול בעיר, וכל הבאים אני אתן להם שם דברי כיבושים, מוסר חזק. אחר כך אני מעלה אותך על הבמה, אני מביא עופרת, מרתיח אותה על האש, על איזה פרימוס, ואתה שוכב על הרצפה, אתה אומר וידוי קודם כל, וידוי ככה, מכירות הלב, ואתה בוכה, שוכב על הרצפה, שכה אתה חופרת בפה, ושר אבונך וחטטת חופר, עולם הבא תל ידי. אבל כבוד הרב, הבטח לי, אני מוכן גם את זה לעשות, אני מוכן גם למות. וכך הוא עושה. ממהבוקר למחרת כבר היה בית כנסת. תקורות תהילים, בוכה, בקר בא, בהתחלה נבלו כולם. חשבו מה זה, מה קרה לו? חשבו הצגה, הוא משחק, הוא מחפש משהו לעשות, אבל רואים זה יום, בוא יום. באדם הזה יום יום מהבוקר עד הערב תהילים בבחיות נוראות, מהבוקר עד הערב בוכה ומתפלל, בוכה ומתפלל, ככה 30 יום. יום ה-30 מודעות בכל העיר, הרב מסביר כל הציבור לבית כנסת גדול. מי לא בא? כולם באים. הבחור הזה, הרב נותן להם שם שיחה נוקבת, מדיבר על הבחור כל מה שבא אליו וקיבל עליו 30 יום מה שעשה, אתם ראיתם מה שהוא עושה? עכשיו הגיע הרגע הזה של יציקת העופרת. והבחור הזה עולה על הבמה ובוכה ומתוודה. כולם הורידו דמעות כמו נחל. זה היה יום תשובה יותר מיום הכיפורים. כולם, איזה בכיות! איזה דמעות! כל מילה שלא תוכל לעמוד בלב. הוא סיים, הוא שוכב על הרצפה, הרב שכין שם הסבירו, בינתיים העופרת שם הייתה רותחת. הרב אומר, תסגור את העיניים, תגיד שמה ישראל, והוא אומר שמה ישראל. הרב היה לו בכיס צנצנת עם דבש, הוציא כפית דבש, שם לו בפה, אמר לו, בסר עבודך וחטאתך תרופה. תחיל לצעוק, כבוד הרב, לא רוצה, לא רוצה. לא רוצה, אתה רוצה, למה אתה רוצה? כבוד הרב, אתה הבטחת לי עופרת. אומר לו, הקדוש ברוך הוא לא יחפוץ במות הרשע, כי אם בשורו מרדכה וחיה. הדבש ששמתי לך בפה, אתה הסכמת לעופרת בשמיים, הדבש הזה לא פחות מעופרת. מהרגע הזה אתה אדם חדש, מהרגע הזה אתה אדם אחר. רבותיי, מאותו יום לא זז על ידו מיותר גדול של הרב. ישב למה איתו תורה, נעשה תמי חכם גדול. והנה יום מן הימים, הרב, סוף ימיו של הרב, הרב לא הרגיש טוב. היה כבר
המיטה כבר הדקות האחרונות, באו חבר קדישה, באו כולם. והתלמיד זה היה בוחר בחירות נוראות, על כבוד הרב אני לא יכול, אני אשאר בלעדיך. הקיצור, הרב נפטר, התלמיד אמר, ריבונו של עולם, אני לא יכול להיות לבד, כך גם אותי. לעבור כמה ימים. והתלמיד הזה חלה. בדקות האחרונות שלו, זה הפטירה. בוכה, שמע ישראל, מקירות הלב. פתאום הוא צועק, הנה הרב שלי, הנה רבי משה דיליון, בא לקיים את ההבטחה שלו שאני אל ידו, בא לקחת את הנשמה שלי. ויצא הנשמה שלו בשמע ישראל. זה, תראו מה זה, תשובה. אדם איפה לא יהיה, בדיוטה התחתונה ביותר. תמיד אפשר לתקן. אין דבר כזה, אין תקנה. אם אין תקנה עולים למעלה. כל זמן שהנר דולק, כל זמן שהנשמה חיה אצלך, היא נמצאת בקרבך, אתה עדיין יכול לתקן. רבותיי, אנחנו נמצאים פחות מארבעה ימים. פחות מארבעה ימים מיום הכיפורים. והתביעה בימים האלה, רבותיי, עלינו היא הרבה יותר קשה מכל השנה כולה. מי שבימים האלה לא עושה תשובה, התביעה עליו הרבה יותר גדולה מכל השנה כולה. ועדי הספר לך, תראו, רב סיפור, מעשה נורא, שאני תמיד מביא אותו. תראו רבותיי, הגמרא מספרת מסכת יומא, תשמעו רבותיי, מעשה נורא. רב, אבל למילתא בעד אאוטה ברא. רב, היה מגדלה עם הורים בבבל, היה איזה טבח בעיר שפגע ברב במשך השנה, פגע בו, עברה השנה, והטבח הזה לא בא לבקש סליחה מהרב. הגיע ערב יום כיפור, והוא לא בא. מה עושה רב? אומר, הוא לא בא אליי, אני הולך אליו. אמר, יהיו איזיל אנא לפיוס אליה. אולי שכח, אני אלך אליו, יראה אותי במחנות שלו, יזכר, יבקש סליחה, יתפס איתי. תראו מה קורה. פגע ברבונה, בדרך שרב הולך לטבח, מי פוגש את רב רבונה? אמר לה להיכן כזיל מור, לאן כבודו הולך? אמר לה לפיוס לפלניה, להתפייס עם אותו קצב שפגע בי. מה ענה לו, רבונה? אמר, אזיל אבא למיקטל נפשה. אזיל אבא למיקטל נפשה. אתה הולך להרוג נפש בישראל? למה? הרי אתם יודעים, דיברנו על זה הרבה בארוחה, לא עכשיו הזמן. מה שהזוהר הקדוש כותב שהקדוש ברוך הוא מקפיד על כבוד הצדיקים יותר מהכבוד שלו. ירובעם בן נבט העמיד צלם בהיכל, עבודה זרה בית המקדש לא קרה לו כלום. הרים ידו על ידו הנביא לתת לו סתירה, והטיבה שידו נשארה באוויר. תראה אומר שהקדוש ברוך הוא מקפיד על כבוד הצדיקים יותר מכבודו שלו, שהרבה מעשיות נוראות על זה. עכשיו, רב הולך להתפייס עם הכתב, ורבונה יודע שהכתב הזה אדם אלים, אדם רשע, אפילו אם רב יבוא אליו לא יתפייס. רבונה אמר, אם רב לא ילך אליו, לא יודע שמה הם יכולים להמשיך עם הכתב הזה שהמשיך לחיות. אבל רב יבוא אליו וגם לא יתפייס, בשמה הם כולי חכו לו, יפירו ממנו במזומן. אתה אומר לו, אתה הולך להרוג נפש בישראל, הוא לא יתפייס איתך, זה אדם רשע. רב בכל זאת הלך. למה? רב היה קשה לו להבין, לא יכול להיות ערב יום הכיפורים, שיהודי הרשע ביותר לא יעשה תשובה. והוא הלך אליו. אמר לאזיל אבא, רב בתואר כבוד, היו קוראים לו אבא בבבל. ליבית על נפשה, הולך להרוג נפש בישראל, אזל, הלך וקם מלווה. עמד לו בפתח החנות, עמד מולו, עמד עליו, אביידתי וכפה לי רשע. באותם רגעים הקצב היה מבקע ראש של בהמה, עם גרזן. דלי עיני, מרים את העיניים שלו, וחזיה, ורואה טרב עומד מולו. לא שנה, כל השנה לא באת לבקש סליחה. רב בא אליך, תזכר, תבקש סליחה, תפייש איתו. דל עיני וחזיה, מרים את העיניים ורואה טרב, מה אומר לו? פחד פחדים. אמר לאבא את, אתה הוא אבא, זיל, לך לי מזה בעדך, סתלק, אין לי עסק איתך.
חוצפה ועזות פנים. פגעת ברב, עבר תקופה, לא באת לבקש סליחה. הרב בא אליך, תתפלל איתו שלא תשאר ביום כיפור עם כתם. עבירות שבין אדם לך עבירו יום הכיפור לא מכפר. לא מספיק, אתה לא מתפייס, אתה עוד מספיק לפגוע, ממשיך לפגוע לקלקל, סלק אין אצלק איתך. מה קורה הגמרא אומרת? בעד איזה כפה לי רשע. באותו רגע שאני מכה את הראש של הבהמה, אשתי מדיימה, קפץ איזה עצם, ומחיה בקיה בקפלה, קרא לו את הגרגרת, מת במקום. שנייה, קדוש ברוך הוא לא מחכה את דקה אחת. רבותיי, ראיתי בספרים דבר נורא. שיש מקרים שרשעים מפורסמים פוגעים בצדיקים ולא קורא להם כלום. ולמה? אתם רואים היום הרבה מדברים על הרב יוסף, רשעים גדולים עושים ממנו צחוק. הוא אומר שהקדוש ברוך הוא לא רוצה שיהיה קידוש שם שמיים על ידם. תארו לכם, יוסף צריך לדבר על הרב, אתה מת במקום. ראית, ראית. בגלל יוסף צריך לזה, אנשים החוזרים בתשובה. שהוא עומד במקום, היה לו זכות בזה. קדוש ברוך הוא לא חושב את הסוד הזאת. עד כדי כך. כך כתוב בספרים הקדושים, שרשעים גדולים, נעבדים צדיקים, הקדוש ברוך הוא לא ייתן שלא את הזכות הזה שימותו כדי שאחים, כדי שיעשו תשובה. לא, גם זה לא, גם זה לא נותן להם. נורא נורא. פחד פחדים. הוא לא ייתן להם את הזכות. הרי אם ילמות דוגמה, שרים מדבר מת על המקום, מי לא יחוזר בתשובה? ראית, ראית? אין, היה לו זכות בזה. אין, גם את הסוד הזה לא ייתן להם. פחד פחדי! כמה, לא עכשיו הזמן, אני מדבר את המסגל ים של סיבורים, שעוד שראיתי בעיניים, ולא עכשיו, לא עכשיו לדבר. אבל רבותיי, שימו לב. אומר לו, אז אין אבא למקטה נפשה! אתה הולך להרוג נפש בישראל, אם אתה כבר בא אליו, הצביעה אליו הרבה יותר גדולה. שימו לב, מה אמרתי לכם קודם? שבימים האלה, מי שלא עושה תשובה, הצביעה אליו יותר בכל השנה כולה. למה? אומרים חזל בגמרא על הפסוק, כתוב הפסוק אומר דרשו אדוני בהימצאו קראו ביותו קרוב. אומרים חזל איזה ימים אלו? אלו עשרת ימי תשובה. אומרת הגמרא יש ימים שקדוש ברוך הוא נמצא, יש ימים שהוא לא נמצא. דרשו השם בהימצאו, יש ימים שהוא לא נמצא. אומרת הגמרא אלו עשרת ימי תשובה שהקדוש ברוך הוא ממציא עצמו אלינו. יש ימים שהמלך נמצא בהמון, יש ימים שהמלך יוצא לרחובות, יוצא לעם. בימים האלה עשרת ימי תשובה, אנחנו אומרים בתפילה, לא האל הקדוש, המלך הקדוש. לא מלך עושה צדקה ומשפט, אלא מלך המשפט. למה כל השאלה הוא לא מלך? בימים האלה הוא מגלה מלכותו, הוא מראה את המלכות שלו, כמו מלך שיוצא מהארמון אל העם. הקדוש ברוך אומר, אז כבר לא מחכה שאתם תבואו אליי, אני יורד אליכם. כמו שרב בעל הקצב. אם הקדוש ברוך הוא בא אלינו, הוא יורד אלינו, ובכל זאת לא עושים תשובה, הטבעה היא גדולה מנוראה, מתוי יותר מכל השנה כולה. כל השנה הוא לא בא אלינו, הוא אומר שוב אליי, שוב אליכם. אבל בימים האלה הוא אומר, פתחי לי, אני יורד אליכם, אני בא אליכם, תפתחו לי את הלב, פתחי לי אחותי, רעייתי, יונתי, דבתי, תפתחו את הלב, אני רוצה לבוא לשכון אצלכם. עד כאן, ריבונו שלו, עד כאן, עד כאן, זה לא בשבילי, לא, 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 זה טעות בכתובת, אני תן לי לחיות את החיים שלי, אני חיים בזרן, טוב לי ככה, בינתיים טוב לי, עזוב אותי. חוצפה נוראה. עזות פנים! איזה צביעה נוראה! רבותיי, פחות כמה שעות בארבע ימים יום הכיפורים. תלכו ברחובות. מה אנשים מדברים? איך יהיה בזג האוויר? יהיה חם? לא יהיה חם, יהיה קשה. מה נאכל לפני הצום, כשהצום יהיה קל, שהבטן לא ישגע אותנו. וכשעובר יום הכיפור מה אומרים? איזה צום קל, יחדתי לצום עוד יום אחד. זה מדברים. אנחנו, מה זה הכיפור שלנו? הכיפור שלנו זה הצום, זה הדגש, ומה? לא להרגיש בצום, לא יהיה קשה. מה עם כל נדרי, אתה עדיין אחרי האוכל? עדיין אתה לא רעב, לא צמא. אתה חוזר הביתה, הולך לשון לשם שמיים, לא מרגישים, כשאדם יושב לא מרגיש רעב, לא מרגיש צמא, בא ישר לנעילה, עכשיו אכלתי, ישנתי, ממשיך לאכול, לוקח כלום, השקעת צהריים הייתי. זהו, זה הכיפור. רבותיי, תראו, הנביא ישעיה, תראו איזה מילים. פרק מלחץ, קראנו פעם, התחלנו, אבל אנשים ממשיכים הלאה. קרא בגרון, אל תחסוך,
כשופר הרם קולך והגד לעמי פשעם ולבית יעקב חטאתם. הקדוש ברוך הוא בא אלינו בטענות, מדבר אלינו דברי מוסר, דברים נוקבים. אחר כך הקדוש ברוך הוא אומר לנו את הטענות שלנו אליו. מה? למה צמנו ולא ראית? עינינו נפשנו ולא תדע? ריבונו של עולם, צמנו ביום כיפור. למה אתה לא מתייחס לטוב שלנו? התפללנו? מה הקדוש ברוך הוא עונה לנו? אין לריב ומצת עצומו. ולעקות ואגרוף רשע. לא תצומו כיום להשמיע במרום כולכם. הכזה יהיה צום מבחרהו, יום ענות אדם נפשו, על עקוף כאגמון ראשו, ושק ואפר יציע, על הזה תקרא צום ויום רצון להשם. אומר, זה צום שלי. זה צום שאני רוצה. אתה יכול לבוא לבית כנסת ביום ערב כיפור? הרי יום הכיפורים, עבירות שבן אדם למקום מחפר. עבירות שבן אדם לחברו, אין יום הכיפורים מחפר. אתה בא לבית כנסת ערב כיפור, תפסו לך את המקום. ואתה מסוגל לצעוק על הבן אדם הזה ולריב אותו בערב יום הכיפורים. לבזות אותו ברבים, להשפיט אותו. ואתה בצום, ערב כיפור. אין לריב ומתת תצומו, זה צום? כל הצום בא להראות את האחלה, הנה אני עושה תשובה. ואתה עומד בפתח של יום הקדוש, על כיסת המבדה יהודי בתוך בית כנסת. לקח לך כיסא. הרי כיפור מחפר לשווים, אינו מחפר לשאינם שווים. האומר הכתב יום הכיפורים מחפר, אין יום הכיפורים מחפר. שב בתשובה שיש מקבל, מתחרט על העבר, מקבל על העבר, אני היום אדם אחר. אדם יבוא ויפגע באבא שלו, יברח מהבית, יחזור אחרי שנה, אגיד אבא סליחה. אבא שולח לי, שולח לך, אתה תהיה בן אדם היום ואלה, כן אבא, כל הזמן תהיה בן אדם, לא תעשה בעיות, עד מחר בערב. זה לא יזרוק את זה במדרגות. אנחנו עושים אותו דבר. ביום כיפור צמים, ביום כיפור חושב על הפיקניק בשבת הבא. אתה תהיה בן אדם היום ועלה? כן, ריבונו של עולם. עד מתי? עד מוצאי כיפור. אתה עושה מיני מסחרה. זה כיפור. זה כיפור שאני רוצה? או אתה בא להורים ולהרים בבית כנסת? איזה תום הוא רוצה? תראה מה הקדוש ברוך הוא, תראה מה הקדוש ברוך הוא אומר. הכזה יצום מבחרהו, יום ענות אדם נפשו, שאדם יצום, ומה יהיה? על עקוף כאגמון ראשו. הצירים האלה שגודלים על האגם, קוראים להם אגמון, אלא הצירים הם, הם, הם שוכבים למטה, מתכופפים, אדם שהוא צם, הוא חלש, הוא כפוף, הוא הולך. הקדוש ברוך הוא אומר, אני רוצה לצום שלכם הזה, שאתם חלשים עם הראש למטה, זה מה שמעניין אותי. אומר הקדוש ברוך הוא, לא. הכזה יצום אל בחרהו, יום ענות אדם נפשו על הקוף כאגמון ראשו, ושק ועפר יציע, על הזה תקרא צום ויום רצון לאדוני, על הזה צום אל בחרהו. מה הצום כאן אני בוחר בו? מה הצום שאני רוצה אותו? פתח הרצובות רשע. פתח הרצובות רשע לעזות הישרות, לעזות המעשים הרעים, לשמור שבת, תפילין, דרך משפחה, בקעת המזון. הלא זה צום מבחרהו, פתח הרצובות רשע. הקדוש ברוך הוא אומר, מה זה הצום שאני אוהב?
שאתה מקבל עליך תשובה. מה יאמר אתה שומר שבת, אבל אני אפילו לעצום ברק להראות את ההכנעה. ריבונו של עולם, אני מתחיל דף חדש, אני מתחיל חיים חדשים. תראו, אומר הזוהר הקדוש, אצל נינווה, כשיונה הנביא בא ואמר להם, עוד 40 יום מנינווה נהפכת, כולם צמו, שינו את המעשים שלהם. מה כתוב שם? וירא אדוני את מעשיהם כי שבו מדרכם הרעה. רבותיי, שלושה ימים צמו, האדם והבהמה, שלושה ימים לא אכלו, לא שתו. אומר הזוהר הקדוש, תראה, לא כתוב שהקדוש ברוך הוא ראה את הצום שלהם. וירא השם את מעשיהם כי שבו מדרכם הרעה, וינחם על הרעה אשר דיבר לעשות. יום כיפור, הצום מוסיף אחרי שאתה עושה תשובה, אבל אם אתה לא עושה תשובה, הקדוש ברוך הוא לא ראה את הצום שלך. מה שאדם מרוויח בצום, צם בכיפור, מי שלא צם בכיפור חייב כרת, זהו מרוויח, זהו. אבל אין כאן מחילת עוונות. אמרתי לו פעמיים, אנשים בגיל 70-86 עד היום, שכל העבירות שלהם יום שנולדו נמצאים איתם. לא עשו תשובה. כיפור מחפר לשווים, אינו מחפר לשינם שווים. הרי זה מה פשוט. מה עושים? בסך מהקדול ברוך הוא, אני בצע עם זהו, בצע דף חדש. מה זה כיפור? תעשה תשובה, אני מתחרט. להתחרט זה להפסיק. אבל לא אני בא ביום כיפור ואני חושב להמשיך הלאה. אני זורם עם כולם ביחד. זה לא צום שלי, הקדוש ברוך הוא לא רוצה, אני צריך את הצום שלך, אני צריך שתהיה חלש. כל העניין של הצום זה להראות הכנעה. אבל להגיד צום, מה הוא נפק כיבור? צום קל, צום קל, צום קל. הבטן שלך לא יפריע לך. הייתי פעם מישהו אומר, תהיה רצון, תהיה לך יום כיפור, של התעוררות, של תפילות נקיות הלב, של תשובה שלמה. הייתי פעם מישהו בצל כיפור אומר, ברוך השם, איזה תפילות היה, איזה התעוררות, איך התחזקתי. זה דבר! כולם מדברים על הבטן. בטן, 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 כל החיים בטן, מסיקים בבטן הזה. תגידו לב קדיש, די! תוצאת רוחניות, איפה התפילות שלנו? איפה הכיפור? הכיפור זה בטן, הכיפור זה התפילות! איזה סליחות היה בכיפור, איזה תפילות היה בכיפור? הורדנו דמעות, עשינו תשובה, התחלתי דף חדש? צום קל, צום, מה צום קל? מה זה צום קל? הלא זה צום אבחרהו. פתח ארצובות רשע, לעזוב את המעשים המקולקלים. התורה אומרת, והיה היום הזה לכפר על בני ישראל אחת בשנה. שואלים בספרים הקדושים, ודאי שאחת בשנה, אין שתי כיפורים, כיפור אחד יש. כיפור אחד יש, הרי אין בתורה מילה מיותרת. והיה היום הזה לכפר על בני ישראל, מה זה אחת בשנה? ראית למשל נפלא בספרים, יש אדם שנמצא בתאונת דרכים, אבל לא מי יודע מה, מביא אמבולנס רגיל. אבל אם הפגיעה שלו קשה, המצב שלו קשה, מביאים טיפול נמרץ. ובדרך לבית חולים עושים לו טיפול, טיפול ראשוני. הקדוש ברוך הוא אומר לנו, יום כיפור זה מרפא, זה טיפול, טיפול רפואי. אני מבקש מכם, בנים שלי, תעשו תשובה חזקה ביום כיפור, שלא יצא לעשות לכם טיפול נמרץ באמצע השנה. להביא פיגועים, להביא אנטבה, להביא אסונות, שתצטרכו לעוד באמצע השנה, עוד הפעם התחלות התעוררות, עוד פעם בחיות. לא! תעשו ביום כיפור תשובה חזקה, שזה יהיה אחד בשנה, עד כיפור הבא. שלא יצא להביא לכם מכות באמצע השנה, שבאמצע השנה עוד הפעם תצטרכו לעשות התחלות התעוררות ותפילות. מה עשו? בזמן כל הפיגועים. הקפו בבתי כנסיות, צהילים. קדימה הוא אומר, בניי! תנו לי שזה יהיה אחת בשנה ולא פעמיים שלוש בשנה. נעשה ביום כיפור תשובה חזקה, תפילות חזקות, שהכיפור הזה יהיה אחד. לא יצטרך לצרות במקום באמצע השנה. רבותיי, אנחנו נמצאים פחות מארבעה ימים ליום הגדול והנורא, יום אדיר בימי שנה, יום שכולו אורות עליונים, או כל האורות בשמיים זוהרים, יום של רחמים גדול, יום של דין גדול, יום לא פשוט, שעת הנעילה שיא עשית של רחמים. האדם צריך לעשות הכל בימים האחרונים שנשארו לנו, להתחזק בעירת שמיים, לדקדק קלה כבחמורה, יותר שיעורי תורה בצדקות ותשובה ותפילה וצדקה, מעבירים רוח גזרה. אדם לא יאמר, עשיתי מספיק, אפשר לדעת, אפשר לדעת, תום, צריך להיות בפחד, עד שעת הנעילה כל הזמן בפחד. והדבר החשוב, רבותיי, שצריכים הרבה לשמוח, שאנחנו נמצאים בפתח של החורף הקדוש.
כמה אני שמח שבהגיע חורף, הקדוש ברוך הוא יודע. פחות פריצות, פחות בלבולים ותאוות נוראים. זמן של עוד לא סתם חורף, חודש אדר מעובר, שישה חודשים בשמן עמור, שישה חודשים בבשמים, חורף של שישה חודשים, שאפשר להתעלות, להתחזק. יש לך שישה חודשים, חודשים לקחת מצבירים. שישה חודשים מתחזק, לקחת כוח. אחר כך אתה עובר את הקיץ הבא, אך, כמו טייס. עכשיו כולנו פה, כולנו עברנו את הקיץ. אחד הלך לים, הלך פה, הלך שם, להכניח את עצמו. מה יש לו ביד עכשיו? דבר אחד, נשמה שחורה, מטונפת, ביוב. אחד לא הלך, איזה הרגשה. ברוך השם שהתגברתי. ברוך השם, איך אני בא ליום הכיפורים? לעבור קיץ נורא, קיץ מטורף. קיץ של פריצות נורא ואיומה. אבל גם בזה שהתלכלך, מה יגיד לעצמו? לא התייאש. ראיתי, עברתי, מה נשאר לי בידיים? כלום, רק תינופת של נשמה. קיץ הבא כבר, אני אהיה בן אדם אחר. אני מהיום והלאה, מהרגעים האלה, מתחיל למעלות מצברים לקיץ הבא. מהרגעים האלה אני מתחיל להתחזק. שהשבת שלי יהיה שבת, השיעור תורה יהיה שיעור תורה. התפילין יהיה תפילין. ועכשיו אני לוקח כוחות. אדם כזה שככה מקבל קבלות, אין ספק שעובר זכאי בדין. אין ספק איזה יום כיפור עובר עליו. הורדים בשמיים שמחים ממנו. כך עושים תשובה. רבותיי, ערב יום כיפור צריכים ללכת למקווה. אני אומר אפילו יותר מזה, חייבים ללכת למקווה. רבותיי, לא לבוא ליום הכיפורים בלי טבילה במקווה. עניין גדול ונורא לטבול בערב יום הכיפורים. אדם אחד גדול אמר, מקווה זה לא מצווה, אבל מה שמקווה עושה, מצווה לא עושה. על אחת כמה וכמה ערב יום הכיפורים, אני אומר כל ערב שבת צריכים ללכת, אבל אדם לא הולך כל השנה לפחות ערב יום הכיפורים, לבוא לכיפור בלי זה. רבותיי, בכיפור אסור ברחיצה, אסור להתקלח ביום כיפור, אסור לשטוף את הפנים ביום כיפור, אתה לשטוף את הידיים עד קצת קשרי האצבעות, ויצאת לחלחות שיש בידיים, בימה קצת ריטול, אפשר בבוקר לנקות את הידיים, וזה לא יותר מזה. אסור להתקלח, אסור ללבוש נעלי אור, רק נעלי גומי או בד, אסור לתת יד לאישה, אסור לגוע באישה ביום כיפור. אכילה, שתייה, נעילת הסנדל, אלו חמישה עינויים שאסורים ביום הכיפורים. אדם כבר עושה צום, תעשה בשלמות, למה לעשות חצי דברים? תבוא את הכיפור, תציל אח, הרבה יותר קל לרבותיי, תגיד לאדם באמצע שנה, תתקן, קשה לאדם מרגיש מכולך. אבל אדם יתמי יום כיפור, נקי, לבן. אני עכשיו מתחיל רגל בימין, אני עכשיו נקי, קל הרבה יותר לאדם להתחיל בהתחלה, בדף חדש, הנה, שנה חדשה, תקופה חדשה, אני אדם חדש, נשמה חדשה, מהיום ועלה אני שומר על עצמי, אין עבירות, אני שומר את הנשמה שלי כמו שעכשיו לבנה, עד כיפור הבא תשאל לבנה. כך צריך להיות. ורבותיי, דיברנו לפני ראש השנה, יש עניין גדול, לזכות בדין, לזכות בדין, רומי חזל, אין העולם עומד אלא לעבל פיהם של תינוקות של בית רבן, ילדים בתלמוד תורה שלומדים תורה, אין איזה אבל פה שאין בו חטא, הלימוד תורה שלהם עולה כיסא כבוד. תשבר, אומרים חזר, חטוף, לשון רכה, תשבר גרם, תשבר ראשי תיבות, תינוקות של בית רבן, גרם גזרות רעות מבטלים. שאדם יבוא לקדוש ברוך הוא ליום הדין, ליום הכיפורים עם ילד ביד. מה זה ילד ביד? יש לנו תלמוד תורה ברוך השם אור דוד, 160 ילד. החזקה של ילד בחודש 500 שקלים. אדם יקח עליו החזקה של ילד לחודש ימים בתלמוד תורה. 500 שקלים בעשרת השלומים. שורה על קבע. אדם יקח עליו, הבא ליום הדין עם ילד, החזקה של לימוד תורה של חודש ימים של ילד. אין דבר גדול מזה ליום הכיפורים. והשם ידבר יעזור, שיזכה אנחנו וכל עם ישראל, לגמר חתימה טובה. שאלה טובה ומבורכת. שנזכה ביום הכיפורים להתפלל מקירות הלב. שהתפילות שלנו יעשו רושם גדול בשמיים. שיהיה לנו שנה בלי פיגועים, בלי אסונות, שנה שכולה נחת. ועכשיו את בחרדות שיזכו את השנה הזאת לביאת מלך המשיח בים בית המקדש במהרה בימינו אמן.